אני באמת מאוד אוהב את העשייה של ביבי. מאוד אוהב את העשייה של ביבי, ואני כל הזמן אומר, חבר'ה, תעזבו את יאיר, תעזבו את שרה, תעזבו את הילדים, תעזבו את המשפחה, תעזבו את הכלבה. ואני פה מגן עליהם כל הזמן, כל הזמן, כי אני לא אוהב לחטט לאנשים אחרים בחיים שלהם האישיים. ואני חושב שהתקשורת צריכה להתעסק בביבי, ולא בשרה, ולא ביאיר, ולא בכלב. אבל? אבל, הילד הזה חצוף. הילד הזה עובר כל גבול. ואני אגיד לך את האמת, אני הרמתי טלפון לביבי. אני, יום אחרי. ואמרתי לו, ביבי, תגיד לי, יאיר, שהוריד את הפוסט. הוא אמר לי, מה? איזה פוסט? והוא לא ידע בכלל הפוסט הזה, והוא הוריד את הפוסט הזה. הוא הוריד אותו, אמנם זה היה באיחור, כבר כל המדינה ראתה, הוא הוריד את הפוסט, ואני חושב שביבי לא מצדד ביאיר בפוסטים האלה, למרות שבשמולטוק ביניהם אני לא יודע מה הוא אומר לו, אבל אני לא חושב שהוא אוהב את זה. ביבי הוא אינטליגנט מהמדרגה הראשונה, אופירה, והוא עושה פה עבודה נהדרת. הבן שלו עושה לו נזק? ברור שאף אחד לא מושלם. אבל הילד, כולנו לא מושלמים. אבל הילד הזה הוא בעייתי, והוא עושה לו נזקים. הוא עושה לו נזקים שהוא הלך לפוסיקט, אני הגנתי עליו פה. אני פה אמרתי, חבר'ה, זה ילד, עזבו אותו. תנו לו ליהנות מהחיים, הוא לא קשור לממשלה, הוא לא קשור לכנסת, הוא לא מקבל החלטות פה. אבל, יאיר, אם אתה נכנס למשחק של הגדולים, ואתה מלכלך על הגברת הזאת, שהיא אימא לילדים, ואתה מלכלך על אמנון אברמוביץ', שהוא גיבור ישראל, ואתה מלכלך על זה, ואתה מלכלך? הלו, נכנסת פה למשחק של הגברים. תדע שהביקורת עליך תהיה מאוד כואבת. מאוד כואבת? ועוד דבר. אבא שלך הוא בטופ של הטופ של הטופ. אתה הורס לו, אז תחשוב על זה טוב.